אנחנו לייב, אנחנו לייב. אנחנו לייב? כן, אנחנו לייב! אנחנו לייב! מה קורה אנשים? אוקיי, אוקיי, עושים ספיד ראנד לקורצ'ק לבן, רואים את האנורד. לא! אנחנו צורכים את זה. נייס וואן, נייס וואן, נייס וואן. תרוץ ותקפוק לעברית. קיצר, מי שצופה, אנחנו ב... אנחנו בלייב קראפ גיים וויז דה בויז, או אנחנו מתחילים. אני לא קלה. אנחנו פשוט, let's get into it. אין זמן להתרודקשן, זה החבר'ה. מה קרה? אנחנו מתחילים. קורצ'ק, איפה אתה? אני פה. קורצ'ק, הנה אתה, הנה, הסתכל עליי, הסתכל עליי. אני עומד לומר את ה-N-word. לא! Not on my side! לא קורצ'ק, דניאל, אתה גיר, אתה אומר. אוקיי. Let's go! אני לא מספס את זה. יאללה, קיי. אוקיי. לא, אני לא בא. לא הולך לשם. לא, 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 זה הסטרים שלי, החוקים שלי. לא, פאק. גם אתה מסטרים. לא! רגע, הוא לא הגיע אפילו לנדה. אני קפץ לי וזה לא קפץ לי. מה נשמע, אופיר? אוי. נפח דניאל. בסוף אף אחד מאיתנו לא יעבור בסוף. אף אחד מאיתנו, יש פחות מדקה על השעון. אוקיי, אוקיי. אל תסתכלו על זה. אוי גאד. אמיר. כולם מתו. זה המשחק מאוד מעניין. רגע, אני יודע, דודה למיגו כבר אמר לנו, יואו איש הקורץ' מה נשמע צ'אק, אהלן אחי. וואו, אנשים, זה המשחק הכי כיפי של קראבוי, של קראבוי, נחל הסטרים. זה קראבוי, זה מגניב. הכל טוב, יאללה, ביי. יאללה, האוטרו של סקוט דה ווז, סאפ, אומייגאד, אופיר גם בצ'ל של הסטרים, ובמשחק. כן, אני לא מאמין, רטרו אופיר בכבודו ובעצמו. היי, היי, קאי, היי, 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 פוק יו. פוק יו. ישבו. זה הקיסינג קורנר, אתה לא יודע. איך קוראים לדונוס? אמיר, תאשר את המשחק או משהו. אה, לא אשנה. אה, לא צריך לדעת. פיספול פלטפורם? מה זה? אוי, לא. אה, אז זה תטריס, אוקיי. רגע, זה תטריס? זה תטריס. כן, כן, כן. זה תטריס. פיספול. לטס גו. כן, כן, אי אפשר להרביץ פה. אפשר להרביץ פה. The peaceful. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. וואי, כי השרתי הערכה על הגיימוד הזה גליץ' של הלאה. אוי, לא. לא, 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 פאק. אני מת. אני לא, אני לא אספק לראות כלום. דניאל, אני עוקב אחריך, אני אסתוק לך. לא כדי דניאל, אני עשיתי. לא כדי דניאל, לא כדי דניאל. הרוח רפאים שלי עושה בונדינג לדניאל בגלל ש... לא, תרביצו לו, תרביצו לו. מי זה האדום? כאילו יש כדורים. זה הבחור עם הפצצה. זה הפצצה, אוקיי. זה רואי. למה אני אבל? אנלאקי. מגיע לך, כי אתה פורי. לא, לא, what the fuck, what the fuck, what the fuck? אתה צריך להזדרז. אני שמתי לב. גל היה ממש פה. אלאקי. אלאקי, אחי. יש פה אדמין? אני, איי. יש פה אדמין? רגע, מה? את עם הפצצה. נכון, אבל זה לא... זה לא מראה את הפצצה. זה לא נראה לי, יש לה פצצה. יש לה פצצה, טוב. הנה, עכשיו יש. אני רואה את הפצצה. לא, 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 לא. קאי. החזקתי כדור. לא... היי, קורצ'ק, מה קרה? אני... לא בא עליי! מה זה היה? אתה מגע את הראש שלו. אומי, זה וולורנט! וולורנט!
זה הפאקינג בוס פייט, לא? זה הבוס פייט, אנחנו צריכים ללחם ביחד. ביחד? כן, ביחד. רגע, מה זה? זה בוס פייט, זה בוס פייט. איזי. אלא, אמיר, אמיר זה כמו בדארק סולס. זה קראפ גיים, מכבודו בעצמו. זה קראפ גיים. פשוט תספימו אי וזה ותרוצו. מה הוא יעשה? הרביצנו? אין על גד, אין על גד. הוא עשה את זה. אתה מתכוון ככה. מה הרג אותי? מה הוא עושה קוצים? כן, אבל אחרי שאהבתי מהקוצים, מה קוצים? שוב. פול דמג' אני לא יודע. טוב, אני דקה באה. עקרית מתי? ואני על זה. לא, כאלה, כאלה. עד שזה היה כאילו מוצלח דווקא, הסרטן הזה הרס הכל. לא ידעתי. אתם רוצים? אני אשנה כאילו איזה משחקים יהיו? כן. אוקיי. מה, אתם מבחינים? לא, למה? זה די כיף. כן, זה כיף. יפוסי. שצריך להבין מה עושים בזה, לא ידעתי שאני צריך לקפוץ מהבן שרמוטה הזה. אתה צריך להתחמק ולזרוק עליו דברים. לא, זה עשיתי כל המשחק, אבל אחרי זה יש לו כזה... קפיצה שעושה רינג, והרינג מעיף אותך. מישהו שילחץ על הכפתור, also... אני בא. אני תמיד עושה את זה. איזה בריתות יהיו לנו... איזי! איזה בריתות יהיו לנו בעונה הזאת של קראפור. איזה עונה זה כבר של הקראפור? אני חושב שהשלישית או הרביעית. אנחנו לא שיחקנו כבר בריתות. ממתי יש לדבר הזה עונות? אחי, אחי, זה ריבות. לא, זה עונות שלנו. זה עונות של הריבות. יש פלוט. אבל... או, פלוט. הרופא לא ידעו, כן. מעניין. אוי, לא, אני אמרה אותך רגע לסבור. שוב פעם, מתחילים מהסרטן. מי אתה קורא סרטן? מי אתה קורא דופשניה? הוא הרבה איפה ספה. הוא לא נמדה אמצע. אופס, ספה אני? זה לא ספה. איזי, כמו זה יחד. איי, תמות. לא, אני חי, אני חי, אני חי, let's go, let's go, let's go. איזה על התקופה שלו. Let's go, hell yes. GG, אפילו שלמדתי GG. למרות שם. אה, כמה נשארו? אוי, לא, לא, זה... שלוש. אה, פאק, דודבול. הייתי בקבוצה. זמן לשמח את השני. או, פאק. למה אני לבד? אני יודע, זה הוולרנט, זה הוולרנט. 2v1 situation. אני אומר, תרוץ, אומייג, אתה לא יכול לרוץ. לא, אפשר. יכול לרוץ. נייס. לא, פאק, לא, פאק. תכוון גבוה אותו. נגד... לא, פאק, פאק. תכוון גבוה אותו, תכוון גבוה אותו. קדימה. אתה לא מכוון, אתה לא צריך לכוון לראש, אמרו, אתה מכוון גבוה מראש. לא, פאק. נייס. סבל הוונט. דוד, למה אתה נג... צ'טר. דמת, צ'טר. אין מה לעשות, הוא פשוט הרבה יותר טוב מכם בוולורנט צ'ס. היי, למה אני אוכל לא מקבל את הקראפ בוקס הזה? זה לא פאר. אני... לא, כי הגענו למקום... קיבל שניים. קיבל ארבע? טוב, ג'י. כל תחליט לי, קיבל ארבע כאילו. לא, קיבלתי את מספר ארבע. כן, ארבע. אוקיי. לא קיבלתי ארבע, לא. גם כן, ברו, הגעתי למקום שני מכובד, אני מבקש. אוף, מה, קיבלתי עוד ג'ק הר. האמת ש... וואי, אני... רגע, מה אינבנטורי? פאק איט, אני... אני שר חום עכשיו. או, קיבלתי סנדלים. אני סבא זקן. יפה. עכשיו תקבל חרבות או משהו. כדי להשלים את השם של המשחק המצחיק. סנדל... חרבות וסנדלים. יפה, דניאל. מישהו פה... אני שומע... אני שומע את אמיר פעמיים, אוי לא. מישהו פה קראת שם. אוי, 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 אוי. אוקיי, בוא נראה מי אני בברית. דניאל, אמיר, זה הוולרם דו גט פאקט. You're winning this. זה היה חייב דאבל קיל? מה זה היה?
כן, ראיתו, אה, לא, זה היה אחד. יאללה, קרית, קדימה, לא, she's dead! יאללה, קדימה, להרוג את רואי, להרוג את רואי, פוק יו. דניאל, קדימה. לא, פוק! דניאל, זה אתה לבד, אתה לבד. דניאל, אתה לא מפסיד את זה לנו. יאללה, דניאל, קדימה, ולורנט, זה הוולורנט. זה הוולורנט. זה הוולורנט! הוולורנט! Let's go! Okay. יש לכם חצי דקה. אבן ירום מספריי במנצח. אבן. אחת, שתיים, שלוש, מספריי. יאללה. גט פייט. זה האחרון בשבילך, מגיע לך. יאו. ודניאל פאקינג נצח. זה הפלוט האמור. אתה לא פלוט האמור. זה ככה שניים ברצף. אתה לא לקחת את הקודם? טוב, מה זה? אף אחד לא נמצא את זה בסטרים, אני הולך לסטרים של קורצ'ק. עשה לי טרור אייס בסטרים. זה רואה, מי זה? כן, זה רואה. אנגל! אני גיימר! לא, סוכה! כוס דמת! די, נדחוף! היי, רק לימו אותה להגיד כוס דמת, מה זה רואה? אני הראשון! לא, פאק! לא! לא בא לי... יו! יו! הגיע, רואה הגיע! לא, פאק! פאק, פאק, פאק! קטן! פאק עכשיו אני חושב שאני מבין מה התכוונת בפעם השלישית של המשחק. רגע, מה זה זה? זה מחבר. סיקר גטס אמינוריישן. אוצ'י. I love the quotes, Kilo. This thing. Yeah. יש לך את זה, גיל. You're hotter. אתה hotter, אתה better. I love. Easy! Damn.
מעניין מה היה המשחק. אומייגאד, זה עבר לו לנדור! המשחק האחרון יהיה זה של הצבעי, אה, זה לא חבר'ה, כל מי שהם לא אמיר ודניאל, בואו ברית. מה? וואו, מה? אוקיי. ולאמיר יש את הפלוט ארמור, אגב פלוט ארמור, לטס גו! פלוט ארמור עבד. יש! אומייגאד! כל החמוד. לא! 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 אתה כתב בעצב הנאות שלך. רואים. אני בעצב הנאות. כן, אפר. לשנייה קראתי את מה שכתבת בצ'אט של הלייב, שכתבת כזה בוא נהיה איזה גרועים, לשנייה קראתי את גרועים בתור גרושם. גרושים! איזה גרושים! אתה עבר לי גרושים, כי הוא היה עם נאורי. בוא נהיה איזה זוג לא נשוי אתם. זה לא ככה זה עובד, דניאל. ככה זה עובד. סטיק. טיק. אני על העץ? אני על העץ. היי על העץ, אני אבא. היי רואי. ג'וקט! ג'יזוס. למה אני לא יכול להרים? אה, אני יכול להרים. טוב, חצי. כן, זה בארבע פשוט. לא! דמי! אני איתך, אמיר, אני איתך. ביי! אני מצאתי מפול דמיג'! מצאתי מפול דמיג'! אני רואה את הגופה שלו! מה לעזאזל? אומייגאד, גדמת. אני אקח כזה שקורצ'ק מת איתי. איזס. אני ואופר בקו משלנו. רגע, מה אופר? מי אמר אופר? קאי. עם המקל, רטרו אופר, אתה עם המקל. אני עם המקל? מה זה אומר? זה אומר שאתה צריך להעביר אותם. זה תמיד את המקל למישהו שאתה מפסיד. אחד על שתיים, או אחד. רבים סבתא כזה. אני לא ראיתי שיש לי מקל ביד, בדרך כלל זה מראה שיש מקל ביד. אדום מסביב למסך. אני לא ראיתי את זה. שלום חברים. בדרך כלל בתור הפרסט פרסל אני אמור לראות שיש לי מקל ביד, ואני לא ראיתי שיש לי מקל ביד. אני אומר שניים. לא טעמר! היי, מקום. היי, זה המשחק הזה שתמיד עושה לי חשק לעורר. אתה יודע מה, אנחנו לא חברים יותר. טוב, לא נורא. מולקאי. רק תתרוי, זה בסדר. 50% תצליח. יאללה, גייל. עכשיו אפילו צריך להצליח לקפוץ. הוא הצליח להצליח. רגע, גייל, אתה בחור מביא פה כבוד למה, אפירי. כן, אני גנב. אה, סבבה. אני במחשב שלו. אה, נכון, כן, לך מחשב עכשיו. והוא קיבל לצלב בוקס יותר. זהו. ניס. מחשב דד. מחשב דיד בואו לעץ. Don't mind if I do. עץ המשפחתי. עץ משפחה. בואו באמצעים חוזים שקורה. כן, לעשית הפריים גיטבק לרגע. עץ משפחה יש גם ביום המשפחה, רואי. מואה. מואה. קוואי. קוואי. ומתו לי האוזניות. גויים, משורשם לי, סקוויד קליין, אוקיי. סקוויד גיים. סקוויד גיים. סקוויד גיים. סקוויד גיים. אוה, זה הדקי. אוה, זה קשה. אוי, לא. זה טטריס. אני מלך הכובע.
או אני מלך. אני אומרת. צריך להרביץ, צריך פשוט לעלות. לא, צריך להרביץ לכובע. אה? אה? צריך להרביץ לאנשים עם כובע של חכובע. לא פוגע, נו. יו! יו! בלפון! אומייגד, עושה לי ג'וק, עושה לי ג'וק! אני הולך לעשות את הסקוויד גיים. גם בבא! אני אלוהי שם! בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה. גדימן, מה, אני כאילו, איתי יותר כשאני עם הכובע? יכול להיות? לא! תסביר, בן. אני לא עושה את הכובע! הבאתי את הכובע. היי, גיים, דבוב. אפשר למות עם הפול דאמג' שאני מזהיר. ליטרלי יש HP בר בפינה הימנית של המסך, אז כאילו... אה, זה שם, לא הבנתי איפה זה. לא! לך מפה, שלי! לא, לא! אמיר! נראה איך הם נוצחים, לא משנה מה. כן, יש לנו סקור די גבוה כבר. אחריך! שרדתי, איזה כיף. מקום שני, אני מקום שלישי, דניאל. הוא עוד יותר אחד הזה. הוא גד בגלתיים השלג. זה סקוויד גיים, זה סקוויד גיים. דוד בן, מה קרה? שיט, מי זז? אמן, בגלל, אמיר, פוקינו. פוקינו. פאקינג צ'אטר, אחי. פשוט... גט פאקט. גט פאקט. גט פאקט. יש לך פיצה עם חיוך? כן. יש לך עם חיוך? אה, וואי, זה אשכרה פיצה עם חיוך, אני מת. מגיע לך, אמיר. אה, ראיתי. תורצ'יק לך פיצה, לך פיצה. אני ליד הפיצה, אני ליד הפיצה. מי יזיז אותי? מי יזיז אותי? מי יזיז אותי? אף אחד לא יזיז אותך, תסתכלת על מי, נכון, את לפיוט, לא משנה. מה? אסור להזיז את העכבר. לא הזזתי את העכבר, אבל... לול. זה לא תמיד עובד, זה סתם נוראי. נראה לי מישהו התפוצץ, וזה דחף אותי. אני ניצחה, let's go. היא ניצחה בלב שלנו, המשחק אולי לא החשיב את זה, אבל היא ניצחה בלב שלנו. המשחק לי. אמרתי, אני אצליק לשם, וזה לא עבד לי. מי זה אופיר הזה? מי זה אופיר הזה שלו? קראתה. למה אתה ממש לך תקוע אחורנית? מה אתה יודע מה? תודה. אוקיי, תשמע במחניים הזה. אוקיי, מי אני בברית? אמיר, פליז. אני גם... מי אני? אני חולוי. מה זה? כל הטובים שם, מה זה? מי אלה שם? אני לא מצליח לראות. אומייגד, שלושה ירו עליי. גם מהיר. אני בצד. איך שהוא חי. מה? גם מהיר. אקסקיוס מי? זה הוולרנט, זה הוולרנט. מה? יש את חמש שם אחורי סי, לא ראיתי אותו אפילו. לא, ניצחנו, לא? כן. כן. הראה לי. אמר יש לה יוצא עליי. מה? וואו. יש לנו 40 שניות. אני פה אבל. כן, אבל מה אנחנו עושים ב-40 שניות האלה? הם מנצחים, קלירלי. אהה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 ה שמח ענבים. תקעו אותי בפינה. לצד השני, לצד השני. זון אותי. אוקיי, let's use getting demonetized. אבל יגע את הפיר. הוא עושה לי פויד או רגל של מישהו פשוט. תקעו. תקעו על הצד פה איפה שזה יענה אותו. מה? אופיר השתגר, אופיר השתגר לקבוצה השנייה. מה? What the fuck? מה קרה אתם? מה? למה לא קרה?
לא, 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 משחקים בפצצה. פצצה. היי, מה אתה עושה? אני והרוביס בירושלים משחקים בפצצה. Oh my god. מה? רגע. המשחק באגינג? כי... אוקיי, לא משנה. הפצצה בין... וואי, יש לי לאגים מטורפים, איזה מעצבן אותי. אני שמתי לב, זהו. זה, אולי נחליף פצצה אחרי זה? נחליף מה? אוקיי. אתה רוצה לעשות הוסט? מה? אני... אין בעיה, אתם רוצים. מי עם הפצצה? אתה עם הפצצה. מה, למה אני עם הפצצה עכשיו? זהו, למה שלא תהיה עם הפצצה? דניאל, זה כי אתה הפצצה. אה? דניאל באמת. הפצצה לא עולה. אתה צריך עוד 3 או 4. הפצצה עליך. אני אבטיח אותה. אתה צריך עוד 4. כן, זה כמו רובלוקס. לא, ארבע זה לסנובול. אז 3. תסתכל למה אתה צריך ללחוץ. תתפוצץ כבר. תתפוצצתי. איך זה שתמיד בא לשני אלה? בסוף. וואלה וואנט. זהו איזה יוטו. If anything bad happens, it's always you too. למה יש לנו hide and seek? שניים? מה? What the fuck? לא, זה טאג. איזה ארצים עם סנדלים. וואו, כל כיף, כל כיף. שאתה פרוט עושה עליי ספון. אני קודם כבר עזור מן התחתים בטעות, גדם. קח כדור, קח כדור. קח כדור לראש. Oh my god. תנו בול. אז כמו מחזיק. מה זה גם מרחוק? אמיר, איך אתה יודע את הספרס של איתו לכל משחק, תגיד לי? בגד, בואי נע. כלומר, קייני צריך את משחק קודם, אז כאילו... זה לא תמיד. למה אתה בגלל? אומי גאד, אני לא מאמין שקריתי. זאת כבר נראה לי פעם שלישית עורם ביטו דלגי נחתה, מה קורה פה? יו, קיבלתי קופסה, let's go! Get fucked. רגע, דניאל, אתה לא זכית בכלום, אבל... זכיתי ב$8 מיליון, מה אתה מדבר? רגע, אז... מחליפים פוסט או ש... בואו נחליף פוסט שלא יהיה לגים לאחרים. אוקי דוקי. טובה. אני אפתח את הקופסה שלי. אז אני רגע... נראה לי ש... לי זה פשוט... סבבה. יו, אני ליטר לי תקוע. הייתי ממש תקוע. אוקיי, אני שם על המסך של ההתחלה. היא... לרוטה. אני מצפה שתגיבו נכון, אני מצפה שתגיבו נכון. בצ'אט של פרוטק. אני מגיב לכם את הקוד. אובססיה. אובססיה. איך הולך הדבר הזה? אובססיה. דיפרסיות, אובססיות, אגרסיות. תפוד. איך שמעתי אגרסיות דיסקורד מת לי. וואו, אל תהיה אגרסיבי רואי. כן, זה די גיי. 109 Oh my god, I literally have a boyfriend. זה למה? אז מה עכשיו בעצם? יש לי קפקפים. יש לי כובע חדש. יו, גם לי בקפקפים. אפרופו כובע חדש, איפה דניאל שיש לו כובע בדיוק כמו שלי? מה התיקן הזה? הרגע קיבלת את הכובע, שוט דה פאק אפ. אני יודע מה קורה. אני קצת לא מוצא להיכנס. לא מוצא להיכנס? אה, רגע זה... אתה מזמין אותו דרך חילבית. אה, קלפת כובע? נשמע לי שזה בעיה אצלך כרגע. אני עכשיו רואה שאנחנו בבינינגינג בעצם עשר כובע. לא, אני אוהד, אני זול, אני כבר מזמן לא בבינינגינג, אני רואה את איקי פשוט שלא יראו את הכובע ל... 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 ל
רגע. רגע, אז אופי אותו רוצה אני רגע. קורצ'ק, אתה יודע איפה למצוא אותי. אני רוצה למצוא את רגע. אוקיי, יותר עובד רגע. אתה סור אקספט. קיבלתי סניקרס. לא, אני לא רוצה קצת... פארטי! היה לי בעליות של הסטרים משום מה קצת נדפק אצלי, אבל הכל טוב. אנחנו מחכים עדיין לגייל ולקאי. סבבה. רגע, אני מנסה... אנחנו בוויים, גייל. אני הרי אז... דניאל, מתן את האישור שלך. אני הרי... הנה פה, זה הצ'ילינג ראונדס. אני רק רציתי להיות בוויבינג. וויבינג. Do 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 זה מזכיר לי את הבחור שזיין מישהי במשך שנתיים ממוזיקה שנשמעת ככה. כאילו תכנית יוטיוב יכולים לחסום דברים כאלה גם אם זה לא נשמע אותו הדבר. אני אומר לכם מניסיון. אפילו זה סתובב, אפילו סתובב, אפילו סתובב. מה אתה מרביץ לי? רגע, אני אמור להרביץ לך, מה אתה לא? יש סטיק. באמת? קיבלתי זה 40 פול דמג. כן, צריך להיזהר ממש מהפול דמג. לא, אני עשיתי ספון על העץ. או, דניאל, דניאל, תקוב אחריים, יש לך אומץ. אני בא. לא נפלתי רגע. לא! נפל מה זה? מה זה היה? מה זה היה? מה זה היה? נצגור! דניאל, דניאל, קופץ לפה, אוקיי? אין מה זה, אוקיי. קופץ לפה. אוקיי. אופיר קרית כבר לא מבחינה. אם זה אפשרי. לא, עזובתי. לא, בוא נשאר פה, בוא נשאר פה. פשוט, לא חושב שהם יצליחו. עכשיו מעניין אותי, לא אי אפשר לקפוץ. אוי, יש שימו של מישהו? אני סיסה אפילו זה, אני רק כאילו פשוט נפלת. קפצתי ואפלקתי. רגע, זה אחד זה לא הסתכל. די ונסיק. אני יכול לפרוצה? עם הפצצה? לא, זה עם הסכין. אני לא יכול לזוז. מה? אה, כי אני, לא, לא, כי אני מחכה שאתם תתחבו. אני מחובה. לא, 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 לא. אתה לא מחובה, אני רואה אותך. לא, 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 לא. אז דיפנד דפוק. שנק, שנק, שנק. לא, לא, לא. שנק, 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 שנק. וואו, זה נגמר ממש מהר. ואז הפך להיות רק גדול. הרגע קראתי את השנק. אני דחפתי את קורצ'ק למטה כזה שדעתי. כן. זה הייתה אתה. זה הייתה אתה. כן. דוד. ידעתי שאם דני לא ירוג אותך, זה יבוא אחריי. זה נראה לי הפרקור הסנוי אליי, אני אומר לכם. מה זה? אה, באמת. רואי, הרג אותי, כן. אני אפילו הייתי חי. רואה, זה לא אשמתי, זה רואה. לא, זה אני הרגתי. אז היית אתה? לא, אחי, אני אפילו הייתי חי. אז אתה סתם אמרת שנק, דוד, עשית לי... דניאל, בשביל מה לדחוף? תקבל את הבוז. לא דחפתי, פאק יו. זה וואחד במוזל. יו. אני גד, אפילו, שאת הפאק יו. תקבל סמקלדורף. קח את הזמן אחי, לך מאחורה. יש! מה? מה זה כבר מגל הזה? מה? אגד, האם זה...
על הגל. רוצה לצמיג. רוצה לצמיג. אני עוקב אחרי גל. איך כולם... מה לא עזרת על איך כולם עברו את זה, מה? אני עקב אחריך בטוויטר. אני אונס לי לא יודע. רוצה לראות טריק, גייל, דניאל, דניאל, דניאל. אופס, סוכר. דניאל, דניאל, רוצה לקפוץ על זה? לא פשוט תראות פה מפה, פה מפה. אומייגאד, גייל. אומייגאד. יקשלי דידית, גייל מנצח. מדלד. כן, עצר. מדלד. מדלד, אז דניאל. רגע, בעצם אנחנו ארבע, אז עזוב אותי. אנחנו נצח. אז יהיו בינתיים מאחורה. לא, אחי, איך שהוא גל כאילו לדעת. גל פשוט מרוכז מדי במשחק, אז הוא צריך שהוא לעבור. אני לא מדבר על זה, אני מרוכז. אומייגד, מי לבד? אמיר! לא, אני מרוכז. אחד זה אמיר נגד גייל. אני מרוכז את גייל, כי הוא האנדרסטורט של הרקע. דוצ'ינג את הקוושטן, מי לבד? על הגייל. אומייגד, אמיר. אבל זה אבל הרמת, מה, לב אתה מכוון? לא, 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 אני מודד את גייל, הוא האנדרדוג. כוון גבוה יותר. גייל, גייל, חברים, כל מי שבצ'אט לא מודד את גייל. Bring me your energy. יאו, ולורנט! דמת. אוי, ולורנט, לא צריכה אתם מספיק. אבל הוא לא בזבז מספיק מהחיים שלו, ולורנט. יאה, קופסה! אני ניצחתי כל כך הרבה פעמים, ובסיבוב שהפסדתי קיבלתי קופסה. זה מרגיש לי רנדומלי. כן, זה רנדומלי. אני יכול לפתח לך את הפורט שאני חייב... אתה יכול לפתח את זה, זה יש לך אינוונטורי. כן, אינוונטורי. איך אתה עושה את האינוונטורי? האם בסטרים הזה אני אנצח פעם אחת בקראפ גיים? איך שמים את האינוונטורי? בסקוויג'י גיים. בארץ. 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 בבאולינג. יש פה אדמין? תגיד, איך שומעים את האינבנטורי, אני רוצה לדעת מה. אתה לוחץ על אסקייפ ואז זה באינבנטור. האם יש פה אדמין? האם יש כאן מנהל קבוצה? מתי זה כבר בחור של הרכבת? הרבה אנשים אמרו לי שאני יכול להיות הבחור של הרכבת. הבחור של הרכבת. אני לא בחורה ברכבת. לא, אני נגד אמיר, ותבוא. אבל את איתי. מה שהכי חשוב. Let's go. לא, אבל אמיר פשוט יצא עליי, כן. אני תמיד יוצא עליי הראשון שלי. אני כי ראיתי איך המוות שלי בא אליי. אני בוא נגיד לקפוץ. אמיר, קאי, קאי, זה הכל תלוי בך. זה הכל תלוי בך. יאללה. אמיר, קאי, אין מה לעשות. אני חי, let's go. כולכם שרדתם. אני לא שר... אתה ריטר לרקת אותי. אני פשוט רץ ישר אליי. לא, אבל הקבוצה שלך ניצחה. המשחק הזה מזוהה. הקו... אוקיי, הקול קו סנובול. זה אותו דבר. ליתל סנובול, ספילאי. אבל... אבל זה פרי פור אול. פרי פור אול! טו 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 רואי ריידר זה מיילי. מה? זה דו... מה זה? נויס, אופיר ניצח את זה. ניצחתי? כן, אני הולך למעלה. אתה אומר, זה פוקינג. לא, לא, שרדת נראה לי. מראה לי דופלר סלפט. לא, הוא מת בשנייה האחרונה. גאד דיין. ודניאל מקבל קופסטר את זה. אמיר צ'טר. אמיר פשוט עשה וולרנט פיק. צ'טר. זה ולרנט פיק, אין מה לעשות. לא, צ'טר. זה שאתה לא ניצחת. צ'טר. אחי, גייל פשוט עמד צופה באיזה קורידור או משהו כזה, ואז באתי לה מהצד השני. צ'טר. נשמע לי לייק סקיל אישו. סקיל אישו. זה דבר מאוד סקילדיש ללחוץ על האישור. רגע, קאי, הלאגים אצלך יסתכלו. אה, וואי, נכון. מה קורה? נכון, הוא בלב. יאו!
זה לא חדש, זה היה ביציאה שלנו. זה היה ספלטון 3. ספלטון 3. מי הייתי בקבוצה? מני. אני ממש כאילו לא... מי אדום? אני לא ברור. אני אדום, אני אדום, אני אדום. מי ירוק? מי ירוק? אני כחול. יאללה גייל, let's go, ספלנות. טו דו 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 נה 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 נו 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 נה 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 אשכרה, מה זה? זה אשכרה טלפון, אני מעט. כן. פאק יו, זוז! בטפאק, זוז. נהיה זוז, אז פאק יו. אוקיי, יופי, תודה. קדימה, גייל. אנחנו צריכים... זה הטרפור, זה הטרפור. תעשו את זה בשביל הפוסטל דוד. אני תמיד... באיזה שאלה פוסטל? יאה, לצגור, נתנחנו ברגע האחרון, כחול. אילן אומר לנו משחקי הסרטן. אני ואופיר. זה משחקי הסרטן. דניאל, יאה. מה זה סקווי? אולי, סאדר. אילן, עכשיו פה משחקי הסרטן. הסרטן הפריך. מה זה? סקוויד גיים? נבר הר דבר? אי גיים. אימאלה! רגע, אז כאן, אני רוצה להבין, אתה לא בלובי כאילו בכלל? אני עכשיו פה, אני עכשיו בטחתי, נכנסתי. עכשיו הוא נכנס. חזרתי, אני עכשיו כאילו בסיסי. אז אתה בתוך המשחק, אבל לא היית בטרפור כאילו? כן, עכשיו כאילו אתם רואים אותי איפשהו? לא, אתה... ספקתי. לא, אני עשיתי, ואז... לא, אתה נראה לי... פשוט לא... בפנים. אני עשיתי ליד, עכשיו אני ספקטייטור. כאילו... כאילו מתתי. מתת הירה? אבל אני כזה קרוב לבן זמה. אתם יודעים שזה הפנים של המפתח של המשחק? יאה! אופיר דחף אותך, בואי. אני בא! די, אמר קפס. הייתי אנלטי. Let's go! איזה מחיר! רציתי לדחוף את הפריר. איזה מחיר. מה זה ימניאק? בוא. אני לא דחפתי אותך. אני צריך... כי לא הגעת. כובע. כובע? זה המשחק של הכובע. כן. אופיר תנצח את זה. רפרזנטציה לברית. יש מצב. אתם בברית? לא. איזו ברית ברית שלה. מה זה? אני בא. יאללה. שמי שיחטוף לי את הכובעים כבר. יאללה, קריג, קחי לו את הכובע. לטו. רוצי, רוצי. אתם קודם שדניאל מנצח את זה, כן? דניאל, דניאל. שאתה פגעת, בבקר כאן. לא, למה אתה מדייק עליי? אנחנו מבוישם. קחו את הכובעים לדניאל ואמיר, כמובן. רגע, רגע. די, נמאס לי שהם מנצחים. וואי, כן, אז ככה. כרגע לא מנצח. איך מה אתה פגעת? אם יש לי 156. זה מנצח אחד? כן. אז למה יש לי כובעים? What the hell, man. קופסה, let's go, קופסה. גם אני מקבל כל השם קופסאות וזה לא... אתה מקבל דרום. אז למה יש לגמרי? וואו. לא ראיתי שיש כתובית מעל. אני אמרה ביותר למוצא, איך אותי על 5 HP, unlucky GG קומניקס. כי בסוף כולם לא הולך כשאמרתם, אה, אתה מקבל את זה. פוק יו, פוק יו. ליז לא צריך פה. You're welcome, guys. זה ספייל בקורצ'ק, יום אחד. אנחנו מכירים את קורצ'ק בסטרים של עצמו. היי, בלי בולינג, זה סטרים שלי. נו בול. בלי מכות, בלי מכות. פרי פור אול. למה אני נמצא על הבחר? למה אני נמצא על זה, דניאל? לא, די! תראה צ'ק פשוט התחיל על הזה. וואי! לא! אתה לא מבטא אגטינג עליי. דמת. טוב, דניאל, פאק יו. אומייגד, הרגליים שלך.
Let's go. Ritan גם. אני כזה אינסולטי על דניאל. I hate you. אתה הרייבל שלי לסיזן הזה. מה, זה שניצחתי פה הכי הרבה. לא, אבל דניאל פשוט... אך... עליי, כאילו. דפקתי עליך, ואז ראיתי גייל, ואז קרית הרגע אותי. נהלכתי, כי עזרתי לה. אומייגד, לא, גייל, גייל! וואי, מה זה היה? חייב. מה? אגב, שתיים? זה שתיים. רואה, אני סולטי על דניאל. למה אני? למה אני? כי מגיע לך, כי אתה אפס. לא. וואי, זה עולה אחרי זה, המונגס. בואו עד כמה מסתכל. להחליט עם רוי... רגע, מחליפים למונגס, או כאילו... אחרי זה. זהו, אתה מבין שאני צוחקתי, זה בגלל... אני אתן לך קורצ'ק, כולה שם לב, אני פשוט... I see you. אז אני חושב שיש לך כובע כתוב, זה בדיוק בשבילך. למה אני שמתי אותו? איזה גיימא זה? איזה גיימא הסתכלתי. וואי, פלי שאני אהיה עם סכין, אני יכול לזוז עם סכין, זה הרבה יותר מסכין. אני לא יכול לזוז. כי אתה סכין. אומייגאד, who the fuck? תזכור שאופיר לא אופיר אופיר. מה זה היה עכשיו? אופיר ולא אופיר! אופיר ולא אופיר! רגע, אני אופיר או לא אופיר, תחליטו. אתה לא אופיר. לא, לא. אתה רטרו אופיר. רטרו. אני האופיר, יש בי רטרו בשביל. למה להם? לא, רק עליך. לא, גם הטימנט שלי נגדי, מה זה? היי! מה אני עשיתי? טומטם. לא! פאקינג אומיר! פאק יו! אני רק שמעתי דסקייפ, שצמדתי רק אודיו דסקריפשן, שם שהוא צלוטר. אני בלם שאני חי. יו, זה עושה עם הפיטמן. לא, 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 ארבעה לרשום. למה עם האייס פיזיקס אחי? פריקי נייס פיזיקס. וואו. זה היה... זה ב... נייס. איך עשית את קונטרול? זה בשלג, אז בשלג מחליקים לך את זה, אז תעצו קצת לפני שאתם חושבים. לא, צריך ללכת אחורה. אני
two steps forward and one step back, מה שנקרא. מה אף אחד לא מעט? קורצ'אק, תגיע לפיצה. תגיע לפיצה, הפיצה! פיצה טיים. אומייגאד. פיצה טיים. אני כאלה, אתה הפסקה. אוי וואי. אני מת. I hate him so much. לא, רציתי לעבור בזמן, שמעתי אותו בכלל להסתובב. אתה היית אמור לבות כי לא איך לא שרדת. הוא עשה את זה בקלאט. זהו, זה עבר לא נקלט. אתה יכול לשמע אותי? אתה יכול לשמע אותי? אתה לא מדבר. כן, כי בתי עדו. אני מדבר? כן, רואים. סלב. היי קורצ'ה, אמר, אתה לצד הזה? די, חלאס, די, סטופינג מי. בולי. רגע, זה צד אותו תחליט, אני את פה. כן, כן, תהיה בצד השני. היי קורצ'ה. פאק יו אמצע אנג'וייר. בואי מי, הבולי. לא! אני עצרתי, פאק דיס, אני שונא את שניכם כל כך עכשיו, אסולט אמיתי. אפילו לא באתי לסגור אותך באמת, שמעתי להכניס. אז דניאל, לא יודע, מישהו מכם... לא, פגענו בך. לא, אבל אני יודע מה רצית לעשות, איזי! וואן טופ. אני באתי להגיד לדניאל, תראה לו מאיפה משתינה בוולורנט, בסדר? זה לא זמן. דניאל קיבל את הספאון היותר טוב, כי הוא נוצר כבר על ה... טוב, אני קיבלתי את הקרב בוקס. זה המחומים. אני שונא את זה, I hate this. קורצ'אק. רגזת ובוברית. אני קיבלתי... עכשיו הקרב הבריץ לכם יעזור. מה זה פאקינג הורס? You shut the fuck up. כולי, אני ואני באמת סתם שיחקנו בזה, אני יודע. מה זה הורס שהוא? אני לא מבין, נו. איזה, שוב פעם סמון. פטון! זה לקראת היציאה של סמון. איך קוראים לזה? רק עומד בשביל הצ'אט שפה. פטון שלוש יצא, רוצו לקנות או משהו. אני רוצה ורוד. אני ורוד. אני ורוד. מי פה עוד ירוק? אני עם דניאל, זה אומר שאני מנצח. היי, זה יש לך פלוטה למור. זה דניאל הוא האנימה פרוטגוניסט. כן, יש לי את קוד שוט שוט. לא, אופיר, אתה לא יכול. לא, גייל, הצבע שלי אמור לשלוט. גוד. לא. בטח שכן, זה אני, זה איך קוראים, זה האיקון של הערוץ שלי, בלי סלף אדברטייזינג אינטנדד. לך מפה. רגע, אופיר, כן? יס. יון! יאללה, בריטופרים! דניאל, אנחנו... קורצ'ק אתה בטר. יש לי פה... יאללה, קונה. אני פשוט גונב פה לכולם, תמשיך לעשות מה שאתה עושה. אני פשוט עברתי למעלה ולקחתי הכל. מה, איך אף אחד לא מת? אף אחד לא מת. כולנו פה ג'י. אני וקורצ'ק היינו טריילר, זכו שאומת. רגע, אני הייתי לבד. אנחנו ממש טוב, אני פשוט באתי לעזור. אוקיי. אוי לא, what this shit. לא. Fucking love this. לא בא לי. וואי, אני ICQ. ICQ. יואו, הצלחתי, let's go. ICQ? למה יש לך ICQ? היה לי ICQ. לא. מי זה? אמור, די, אמור, אנחנו יכולים לנצח ביחד, שאת תפקה. חבר'ה, אתם לא תבינו מה לעזאזל... לא! המשחק דחף אותי למים. בקטע שנכון הכי בהתחלה, זה פשוט העיף אותי דרך כל אלה והעיף אותי למים. אני לקי. חבר'ה, צא פצצה.
שתיים. אתה רק אומר שהשניים עדיין בהתחלה, כאילו... גל פאקינג אף, אני רק... גו, גו, ניצחתי, ניצחתי, ניצחתי! מי נפל את כל הדרך? רגע, מי איתי? גופי אסקרים. אה, כמה חיים. אני מתתי את הנוספר, תרומבב. מה? אשכה... אוקיי, רק אומר, שיש חמש בחיים וחמש בחיים. אומי גד, שבתי את האחבל. תברח אבל, אופיר זה בגלל אופיר פיה. אני פאקינג סונאתי. Let's go! Let's go! Let's go! Oh my god, oh my god, dude, אמיר. אמיר, זה צמוד עליו. Oh my god, oh my god. אמיר, אמיר. Oh my god. תחליף, תחליף למקל, תלחץ על 1, 2, 3, 4, איפה שנמצא המקל. אך, אתה נפחה לו בחוץ. אופיר. רק אומר. למה אתה זורד את הלכות? לסקו. אני מנסה להתקרב אותה. לא, Fall damage. Oh my god. Dude, a fall damage פה פחות עושה, אוקיי? God, אני שונא את כל הדברים שמסתובבים. היי, כן, אני גם... טוב, זה די קל לקפוץ מעל אלה ספציפית. לא, פאק! לבר פאקינג מיין! הייתי באוויר! זהו, קני, אלוהי, אחי, אחי, זה הרגע דחף אותי לשם. אני פחפתי ודחפת אותי בגלל האחרונה. זה ממש למעלה. לא! בוא, הצמחתי! בוא! היי!
לעשות פלטפורמינג. היי ביצ'ז, במצב. אופיר, פאק יו! רגע, אני יכול... זה בדיוק קורה כישורי פלטפורמינג של פרופ. לא, אתה פשוט דחפת אותי, זיין על הפלטפורמינג שלך, יאללה, אתה... אל תצ'קלף, מה אתה מדבר? מה זה קרה? אני יכול... יש! זה קצות קלות של ירושלים, יא אחי. רגע, מי פה חוץ ממני? מי פה למעלה? יואו, דניאל, מה קורה? זה בכלל לא שם על הזין שלי. לא, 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 בוא, איך אתה יכול לעודד את אמיר? כי זה מצחיק, הוא מוצא אנשים. הוא רואה, איך שאתה רואה את ה... ביצ'ה! כולם מתו. זה היה אחד. אף אחד לא חי? אני יכול לשאול את המשחק שלשרוד. איך אמורים לשרוד את זה? איזה משחק מיותר, אני אומר לכם. איך אמורים לשרוד את זה? זה גליץ' של הלאה. לא, אז אתה צריך לדחוף יותר אנשים בהתחלה, ואז ככה תהיה האחרון שישרוד. לא, אבל אז נשאר רק אחד, איך נקרא אחד על הפאקינג שורר עצום הזה. אבל פשוט תנצח לפני שאתה מגיע לסוף. כן, אבל זה נקרא לשחק כמו שחקן קקה. זה נקרא לשחק כמו שנצח. אמיר, ליטרלי בדיסקריפשן כתוב No pushing, be nice. ככה שעברת על החוקים. זה נכון. לא, פושן, יש לך בנדת עכשיו נגד, לא מתקרב אליו. יאללה חבר'ה, בוא מיגד, זה הכפתור. יאללה. מריו פארטי. זה ורוד. ורוד אף פעם לא מאכזב אותי, הצבע שלי, אני אוהב אותו. חבר'ה, בצ'אט, מי שבצ'אט, מי שרואה איזה צבע אני אבחר כשיגיע התור שלי, תקבעו לי. אלא אם כן אני אבחר את הצבע הזה. זה ירוק, זה ירוק. ודניאל. הוא מת. אני נותן לכם הזדמנות עכשיו לקבוע את הצבע שלי. איך הלאצ'אט שלי, הוא קליר לי, לא רוצה שאני אמות. אמיגד. אני לא יכול לעבוד. כחול. אני מת על הצ'אט של קוט. רואי, אתה לא נחשב, אתה הקומפטישן שלי. לא, אני עדיין קשוט. אני, אריה לקחה את הצבע שלי, אז אני לוקח את הצבע שלו. לא, זה הצבע שלי, הטמבל. רגע, אז איך יודעים, אוקיי, אז חבר'ה, לא לקחת ורוד, כי זה הצבע של אמיר, רק אמיר שורד על ורוד. מיני מונקה. ורוד? מונקה. מונקה.
והשמדתי את ה-only competition. אין לי פה שלג. אני יודע מה, אני מועדד את קרית כי היא עדיין לא ניצחה בכלל. ומגיע לה. מגיע לה. אני נובית רצח אבל. לא, את טובה. לא! Let's go. אני חושב שגם אני כשזה מגיע לסנובול. שלא תעזו לפגוע בה. אני אומר, נעשה עוד אחד ואז המוגוס. אוקיי, אני רואה אפשר, אני רואה אפשר אחרי האחד הזה, אז כנראה זה יהיה סיום לסטרים, סורי גייז, מי שצופה, זה... אני מסכים לרונגס, אז אתה תסטרים את הרונגס. אומייגאד, אולי שיט, אשכרה ניצח. הוא שם, הוא שם, קילים, קילים. לא! Let's go! מי נשאר עכשיו? קרית! ואהובה, אהובה. אשכרה! לא, למה אתה אומר? איפה אתה? למעלה, את לא זזה. רואי עדיין בסדר, הוא הכי למעלה. תרגי את רואי. למרות שרואי גם לא ניצח. אני לא מגיע לשם. טוב שאתה מתחשב, יקקה. לא, לא, אתה גם לא ניצחת פעם הזאת. רואי ניצח, אה, רואי ניצח, אדוני. נכון. לא, לא ניצחתי. לא ניצחתי פעם אחת. ניצח בהתחלה. לא, לא ניצחתי. אתה כן ניצחת, אבל... אני לא ניצחתי, אני הייתי זוכר אם הייתי מנצח. אני מאחור, אני מצפה אחר כך בסטרי. בכבוד, תצפה בכבוד. אוי, אוי, אוי. תהיה לה קרית פוספייט, קוראים אותו. אריאל, אריאל, תנצחי אותו. צחקי עליו כדורים, לא על הסרטן. אני באמת שונא כל אחד ואחד מכם. אני לא... היי, רואי. קחי כדורים, קחי כדורים. היי, קורצ'ק. תספימו. אריאל, מעלייך, תזוסי. לא ראיתי את זה. קטן. שניכם מפקרים. אני לא מאמין. וואי, זה היה מאוד אנטי קליימקטיק. היה ממש מהיר. טוב, אז עושים אחרון. כן, היה לאחרון. אחרון. אחרון. כן, למה לא? אחרון. קדימה. ואחר כך אמרתם המון. חברים, אני חייב... כן, אני פשוט הולך לאכול עוד מעט ובלי המוגוס. אומייגאד, מישהו העיף אותי מעבר לשלט. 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 אתם רואים? לשלט, היי. אני גם רוצה, אני גם רוצה. זרקו אותי, גם זרקו אותי. איזה דרך לסיים את הסטרים. אני חושב אני אקפוץ עליך. אוו, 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 למעלה. מה קורה, קאי? אומייגאד, כל כך אוהב. קוראים ככה. בריספקטפול פושינג. בריספקטפול פושינג. בריספקטפול פושינג. אין סיבה שאין... שמעת? כן, אין סיבה שלי. זה כתוב בחוקים. זה היית לי בחוקים, כן. זהו, חברים. בתקנון, בתקנון. בתקנון. עכשיו, קרית אני יכול לסמוך עליה. אוקיי. קרית, כן. פושים. היי. יו, ונוס פנוי. לא פושים. ביוקס ביוני. באו לפה. יאללה, יאללה, בקוויקי. Yeah, what's up? Awa, awa. Ma! Fuck. Did she met you by the hand? Ah, I met. I had קרוב. You, you, I love you. I said, I'm going to take this game. No, nada. No pushing. No pushing, no pushing, guys. King of the Hill! Oh my god. הלו, אמן. אני השתכחתי לגמרי מהסטרים. בליין? נכון, נצטרך לגמרי מהמוגוס. כן, הולכים מהמוגוס. אנחנו עכשיו נוסעת כמוגוס. הזכרת. גייל! ואני מניח שמי שבצ'אט תגידו... באמת לא הרגשתי טוב, אז הייתי כזה... אלה בליין. בליין, זה היה אמור להיות הדביוט שלך בסטרימים שלי, אבל I guess not. היי, מה זה? מה זה? אוהב משותף! אולי בסטרים של אולי בסטרים של סוניק פרונטירז. אתם תעשו סטרים של סוניק פרונטירז? אנשים פה באמת אוהבים את זה מספיק בשביל הסטרים הזה? אני אפילו עושה גם בלי לצע. עדיין לא יצא, על מה אתה מדבר? כאילו, אנחנו יודעים שהוא הולך להיות שיטי או משהו, אבל כאילו, עדיין. בוטום תירחו שם אותה. לא, איפה אתי? בוטום תיר לא, more like bottom. בוטום. יאללה, קרית, תשרדי את זה. survive the...
אופיר דיר בלק. לא, אמיר, לא. אני עדיין... אתה חייב לי... תעיף אותה. בואו, רק שניים מנצחים את זה. אני סימפינג. סימפינג הרד. אוקיי, אוקיי, אוקיי. לא, סימפינג! בואו, את חייב לי... יאללה, אני מחזיר אותך לשם. איש, תעיפו את אמיר. לא! די. אמיר! אני רציתי שאנדרדוג יהיה בסוף. אני מחזור אותך לשם. אומר לי אתה מיקד. טוב, למזלי הפעם אני לא חלק מזה כמעט אתי, אבל בהצלחה לכם. בגלל שאין לי יותר מדי את האופציה לשחק, כי זה פשוט באינטרנט שלי מת באותו רגע, אני כבר הכנתי לנו איזה למונגס. דניאל, אני חושב שאתה יודע שלא משלמה את האויב רומי. נבחר כבר! תודה רבה, תודה. הם עושים... אני אוהב את הדרמה. זה הפינאלה הגדול! אוקיי, אוקיי, אוקיי. הפינאלה הגדול. הפינאלה הגדול בנוצר... אמיר, אני רוצה שתדע שאני אתן לך פאנטום בביי ראונד, ואני אתן לך פרן זה בסייב ראונד. הוא מת. איזה מת! יפה. איזה תאריך לסייאל. דניאל, דבי בבי בבו בבא. מה? בסוף... לבריאות. יש! אמיר, אמיר. אני אוהב בנימו. הוא עדה בזה בסטרים, זה נמצא בבוד. הוא אוהב בנימו. זה נמצא בבוד עכשיו. למה לחצתי על הכפתור האדום הגדול, מה אני מפרגן? טוב, אני מניח שזה... זהו לקראפ גיים, אמיר ניצח. לתגור, קיבלתי קופסה. סאבלר רטרופר. הוא זכה בשביל. סאבלר רטרופר! טוב, מי שהגיע לסטרים, thank you all, היה נחמד. אני הולך עם הבוס לשחק אמונג אס. בסטרים של אמיר, כמו גולזול. וואו, שו, זה ליטרלי שפם. יש לי שפם כחול, let's go. ביוטיוב. שפם כחול, זה... רגע, מי נשאר פה?